המזכיר לבעל תשובה אבונותיו, בצער אבונות אלה ירד בניו. המזכיר לבעל תשובה אבונותיו, בצער אלה אבונות ירד בניו. אם אתה מזכיר לאדם מסוים מה הוא היה לפני שהוא השתנה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אביא לך את התזכורת שלו אצלך בבן שלך. אם את רואה בחורה שעכשיו מתחזקת, שמה חולצה רחבה ולא צמודה, ואת אומרת לה, שכחת איזה צמודה, שכחת את הרבי, שחמן המשחקת אותה, נהיית בני ברקית, שכחת איזה מתנה. אומר הקדוש ברוך הוא, וואלה, את חושבת שאת צדיקה, את גדלי בנות עם ככה כפתורים, יום אחד תשים לך וי. למה הזכרת למישהי על אבי שלה? יושב רבי עקיבא הגדול, יושבים איתו 24,000 תלמידים על הבלקון של המדרש, ורואים בחור עובר. אומר רבי עקיבא, וואי וואי וואי, מי זה שם? אומרים לו, מה זה מי זה שם? אומר להם, איזה קדוש, תביאו לי אותו. אומרים לו, רבנו, איזה קדוש, רבנו. רבנו, לא, אתה בעל רוח הקודש, רבנו, אתה לא נתיבות, כפרה לך, רבנו, אתה לא סטרה, רבנו, אתה קדוש. מה קרה לך? זה לא מי זה שמדבר על תפוחים, רבנו. כפרה לך, רבנו, זה קדוש, לא נעים, רבנו, אתה יודע מי זה? אומר להם, ואתם תגידו לי, מי זה? אני אומר לכם, יש לו עילה מעל הראש. זה עילה הולכת מעליו, זה יעני, השכינה על הראש שלו. רבנו לא חש בטוב? אולי רבנו צריך ככה איזה כוס חלב? מה, משהו רבנו אולי רבנו לא אכל? אומר רבנו, אומר לכם, זה קדוש? אומרים רבנו, זה לא קדוש! זה שיא הטומאה! אמר להם, על זה תגידו שיא הטומאה? אמרו לו, רבנו, זה נתן צוציתא. אמר להם, מי? אמרו לו, זה נתן צוציתא, גדול הנועפים. זה לא היה ולא, מה שלא נברא, שלא ברא. אמר להם רבי עקיבא, זה לא נתן צוציתא. תראו גמרא בשבת. אמר להם, זה קוראים אותו בר עוקבה. אמרו לו רבנו, אמר להם, דו לכם, על לשון הרך פשב ולהזכיר לאדם את עברו שעכשיו עברתם, כולכם, תלמידי חכמים מחיים מתים קדושים תנאים, כולכם תמותו מיתה משונה. שמעתם רבי עקיבא למי אומר את זה? לא לרונן, אלי, בכור, רבי אברהם, מנו ומיכאל אוס. הוא לא אומר את זה לאליש המלכה. הוא לא אומר את זה לבן ומאיר, הזוג הנצחי והאולטימטיבי. גם לא לזוריק ורפאל. אומר את זה רבי עקיבא ל-24,000 תלמידי חכמים, תנאים מחיים מתים, קדושים, רואים אחורה קדימה קדושי עליון. אתם דיברתם על בעל תשובה שעזב את העבירה, עזב את התאווה, עזב את יצר העולם הזה. התקדש למען שמו באהבה, אפילו יום. עשה עבירה בלילה, אל תערר אחריו שמא, עשה תשובה. ואתם ערערתם על אחד שעכשיו עושה תשובה? אתם אמרתם, זה שיא הטומאה? אמר רבי עקיבא, דינכם וסופכם שתמותו מיתה משונה. אומרת הגמרא, 727 הלוויות ביום, ראו ישראל. 727 הלוויות. כל יום 727. תחשוב עכשיו, הלוויה של הרב עובדיה, 727, הרב עובדיה נפטרים לך ביום, אתה לא יודע לאן ללכת. קוברים את זה, מכניסים את זה. על מה? על שראו בחור שהיה רחוק, מתונף, מלוכלך, בשפה שלנו פח השפעה, והזכירו לו את העבר שלו.
אומר המדרש, אתה מזכיר לבעל תשובה את אבונותיו. את האבונות שלו תראה בבניך, אתה תראה בבניך ובנותיך, בבניו יראה.